שלום, כאן נועה אברהם, וזה סרטון מאוד מאוד קצר שייתן לכם לינק לסרטון והדרכה הרבה יותר ארוכים של 25 רעיונות לעסק אונליין. המטרה של ההדרכה, ואתם יכולים לקבל אליה גישה מיידית, זה לא עולה כסף, אתם מקבלים את זה ברגע שאתם לוחצים על הלינק כאן למטה, יש לכם גישה לאיזשהו דף ששם אתם ממלאים את המייל שלכם וההדרכה נשלחת ישר על המייל שלכם. זה 25 רעיונות שאתם יכולים לעשות אונליין, יש לכם גישה מיידית, צריך רק הרשמה מאוד מאוד קצרה וכבר אתם יכולים לקבל גישה ממש מיידית ל-25 דרכים שאתם יכולים להרוויח כסף אונליין. כל מה שצריך זה את המחשב האישי שלכם וגישה לאינטרנט, לא צריך מעבר. רוב הרעיונות כאן בסרטונים זה רעיונות שבאמת לא דורשים גם השקעה כספית. אז לכן זה באמת אפילו אם אין לכם אגורה על הנשמה זה בסדר גמור, אתם יכולים להתחיל מיידית לראות תוצאות. יש מקרים מיוחדים שגם אתם תצטרכו, יכול להיות לצורך שיווק, יכול להיות שתרצו ככה לשקול לפרסם בפייסבוק או בגוגל, יש לזה השקעה כספית, אני גם נותנת אופציות אחרות איך לפתור את העניין הזה, וגם ככה לא צריך להשקיע כסף בשיווק. זה מצוין לאימהות, לילדים קטנים שבאמת רוצות להיות בבית, רוצות לא לנסוע לעבודה כל יום. זה מצוין למי שככה לא רוצה להיות בעבודה ולקבל פקודות כל היום מהבוס. זה דרך באמת מעולה להחליף את העבודה בתור שכיר. חשוב לי אבל להדגיש, זה מאוד מאוד תלוי בחומך, בקצב שלכם. תלוי כמה שעות אתם מכניסים, תלוי כמה אתם רציניים בעניין, תלוי גם מה המטרות שלכם. אם אתם רוצים להרוויח קצת כסף אקסטרה בחודש, זה יכול להיות פתרון מצוין. אם אתם רוצים להחליף את העבודה שלכם בתור שכירים ולעשות את זה בככה בתור מקור ההכנסה העיקרי שלכם, גם יש פה דרכים ממש מעולות ובהחלט אפשר לעשות את זה. כמו שאמרתי, תלוי בכם בכמה זמן לוקח לכם, כמה אתם מסתערים על הרעיון או העסק וכמה באמת אתם עובדים, כמה שעות אתם מכניסים וכולי. אז זה באמת משתלם 25 דרכים אונליין כדי להרוויח כסף. רק צריך למלא את המייל שלכם, הלינק נמצא פה למטה, ההדרכות נשלחות ישר למייל שלכם וגם כל המקורות כדי להתחיל לעבוד באופן מיידי בתחום. אז שיהיה המון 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 בהצלחה ואתם מוזמנים להשאיר שאלות למטה.